הזכירו את ממשין אחת, תוכנית המסתרת על כמעט 7,500 דונמים, המסרטטת אזור מגורים חדש, משהו כמו עיר נוספת בלב גוש דן, שאמורה לקום על השטח לאחר פינוי תעס. המדינה בשטח הזה זיהמה במשך למעלה מ-50 שנה את הקרקע ואת המים בחומרים מסרטנים ומסוכנים. המדינה מבקשת להכיל פה תוכנית מבלי בכלל לבדוק כפי שצריך מה יש בקרקע, על מנת אחר כך לבוא ולתכנן נכון איך מטפלים בזיהומים, ואיפה אפשר לבנות גן ילדים, ואיפה אפשר לבנות בית ספר, ואיפה מגורים. לכן התארגנה פה קבוצה רצינית של תושבים מהרצליה, רמת השרון, עוד השרון ויישובי הסביבה, שכולם פועלים בהתנדבות על מנת לקדם באמת את האינטרסים האמיתיים של הציבור. כולם נלחמים בנו. מנהל מקרקעי ישראל, האוצר, הוועדה המחוזית, כולם חברו יחד נגד עמותה שמתארגנת בקושי נציגי תושבים, שמנסה לשרוד, להגיד להם, חבר'ה, תהפכו את את הדיסקט. כאן אפשר לראות את הקרבה המיידית שבין המגורים לבין שטח התוכנית והגדר של תעס. בעקבות עתירה שלנו ושל אדם טבע ודין, בית המשפט הורה למדינה לבצע סקר כולל ולעצור את הפקדת התוכנית. נכון להיום, המדינה מבקשת להמשיך בהליך בעליון. אנחנו מבחינתנו נכונים להיאבק בכל זירה. Don't you know it's gonna be...